מפגש עם עצמי העתידי. למי שמעוניין לקבל תובנות מן האני העתידי שלו, כדי לדעת כיצד עליו להתנהל ביומיום. אפשרו לעצמכם למצוא תנוחה נוחה. שימו לב לכל איבר בגופכם, ודאו שהוא חש בנוח. הקשיבו לקולות הנשמעים מבחוץ ולקולות בחדר. תוכלו להאזין לצליליה של המוזיקה. אפשרו למוזיקה ולקול שלי להביא אליכם רגיעה. להוביל אתכם לתוך עצמכם ולהרפות. קחו נשימה עמוקה ועוד נשימה עמוקה. וחזרו לקצב נשימה רגיל. תוכלו לשים לב לקצב הנשימה שלכם. האם האוויר נכנס ויוצא בקלות? תוכלו לחוש כיצד תשומת הלב לנשימה מרגיעה אתכם יותר ויותר. דמיינו שאתם מקבלים חבילה בתא הדואר, חבילה מיוחדת, עטופה בנייר חום. על גבי הנייר רשומים שמכם והכתובת שלכם. אתם סקרנים ורוצים לגלות ממי החבילה ומה יש בתוכה. והפתעתכם רבה כשאתם מגלים שגם בצד השולח מופיע שמכם. זה מסקרן אתכם מאוד. אתם נכנסים הביתה ופותחים את החבילה. מסירים את הנייר המרשרש. בתוך החבילה אתם מגלים דיסק און קי שכתוב עליו צפו בי בבקשה. אתם מכניסים את הדיסק און קי למחשב ומדליקים אותו. על המרקע מופיעה דמות קשישה שנראית דומה לכם, אך מבוגרת מכם בשנים רבות. היא פותחת ואומרת שהיא בעצם אתם מהעתיד. והדיסק הזה נשלח אליכם מכם, מן העתיד שלכם, כשאתם כבר קשישים. אתם מתיישבים בכורסה נוחה וצופים בפליאה בדמות המבוגרת, איש או אישה המדברת אליכם. אושר נסוך על פניה של הדמות המבוגרת שלכם. אתם מקשיבים לקולה, ומשהו בה מרגיע אתכם, נוסך בכם שלווה. אתם מקשיבים לדבריה, היא מספרת לכם על חייה, בגילה המתקדם, מה היא עושה כיום, מה קרה ומה קורה עם בני המשפחה, מה מעסיק אותה. אולי היא יודעת לספר לכם כיצד באו לידי סיום דברים שונים שאתם עוסקים בהם כיום. אולי היא יכולה לתת לכם כמה עצות שיעזרו לכם להתמודד עם החיים יותר בקלות. הדמות העתידית שלכם בריאה, לבושה בבגדים נעים, חיה חיים טובים ומענים. היא מספרת לכם על סדר היום שלה, ואתם מרגישים כיצד אפשר לחיות במשך שנים רבות, חיים טובים ומספקים באמת. אתם גאים בעצמכם על כך שהגעתם לזה. אני אהיה כעת בשקט דקה אחת, ואאפשר לכם להקשיב לקולה ולצפות בה. אתם תשמעו את קולי שוב בעוד דקה.
מרתק היה לשמוע על מעשיכם במשך השנים, ואתם מופתעים לגלות שכאשר הדמות שלכם מן העתיד מסיימת, אתם יכולים לשאול אותה הרבה שאלות. למשל, לשאול אותה כל מה שהייתם רוצים לדעת על חייה, על דברים שקרו לה, על שינויים שעשתה בחיים, על ההזדמנויות שנקרו בדרכה, וגם כיצד התמודדה עם קשיים. יש לכם המון שאלות, וזהו הזמן שלכם לשאול הכל. אפשרו לעצמכם לשאול את כל השאלות שחשוב לכם לשאול. לאחר שסיימתם לשוחח עם הדמות, אתם נשארים לשבת עוד רגע בקורסה. אתם שמחים שהייתה לכם ההזדמנות לראות את עצמכם בגיל מבוגר, ואתם מאושרים על הגילוי שיכולתם להזדקן באושר כזה. אתם מרגישים שבחייכם יש עוד הרבה למה לצפות. הרבה דברים טובים צפויים לכם. זה מציף אתכם תחושה של רוגע ושל אושר. להפתעתכם, הדמות יוצאת מן המחשב ומתקרבת אליכם. אתם יכולים לראות כיצד היא הולכת, את גזרתה, את חיוכה. היא מחבקת אתכם ומזכירה לכם לפרגן לעצמכם, לשמור על עצמכם, לפנק את עצמכם. היא מזכירה לכם שהדברים תלויים בכם, באופן שאתם מתנהלים, כיצד אתם בונים את חייכם. אתם מתרגשים מאוד מהחיבוק החם שלה. אתם מודים לה על הכוחות שנתנה לכם בפגישה ביניכם. גם היא מתרגשת לראות אתכם. היא מברכת אתכם בהצלחה וחוזרת לתוך המחשב. אתם מודים בלבכם על המתנה המיוחדת שקיבלתם, ויודעים שתמיד תוכלו לשוב ולצפות בה. ואם יתעוררו בכם שאלות נוספות, תוכלו לשאול כל פעם שאלות אחרות. אתם מחזירים את הדיסק און-קי לתוך הקופסה. ועם התובנות שהגיעו אליכם ותובנות נוספות שאספתם בתהליך, תוכלו להתחיל ולחזור לכאן ולעכשיו, לחדר הזה. להניע מעט את כפות הידיים והרגליים. להניע בעדינות את גופכם. להניע את ראשכם בנינוחות מצד לצד. לנשום נשימה עמוקה. ועוד נשימה. לפקוח לאט עיניים ולחזור בקצב שלכם לערנות רגילה ולמודעות מלאה, לכאן ועכשיו. תודה רבה שהאזנתם. אני הייתי אלה גבאי. עוד מידע על הספר ועל בית הספר שלנו תוכלו למצוא באתר או בדף הפייסבוק של NLP Creative School. פרקים נוספים של הפודקאסט יעלו כל יום שישי בבוקר בכל אפליקציות הפודקאסטים. מוזמנים לבוא להירגע איתנו. להתראות.